טופר מחוות דני היי קיסריה, בהצלחה לכן, מועמדת על ידי נועם זרד. יד, יד. בוא נראה את הקבוצה שלו ונעשה. Вот Челя, где я не знаю. Куда Лика смотрит? Где Лика? Не знаю, Лика куда-то ушла. Так что Лика оставайся в Челе, или мы пойдем? Лика! Лика! Лика, наверное, ушла прямо. Не, она тут где-то, она тут. תכף אנחנו נלך לראות. עכשיו, בקפיצה הזאת. בואו נראה את השלושה. כל הכבוד. סיבוב נקי לכן ג'ירבי על טופר מחוות דני היי קיסריה. חן הייתה הרוכבת האחרונה לסיבוב הראשון, יש לנו אחוזי הצלחה מאוד. חן צריכה לעשות גם סיבוב נקי ללא נקודות חובה וגם לעבור את הזמן של יפעת שעומד על 37.78 שניות. יפה מאוד. איי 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 איי. לא נורא, לא קרה כלום. חבל. היא חתכה קצת יותר מדי, היא הגיעה קצת בזווית, הסוס היה מופתע. עכשיו היא לוקחת סיבוב יותר גדול, לתת לסוס זמן לראות את המכשול. ופה היא נתנה לו את כל הביטחון כדי לקפוץ, מחיאות כפיים על הביצוע הזה. וחן עכשיו ניגשת לקומבינציה האחרונה. כל הכבוד לחן על טופר, יש לה עדיין סיכוי לפרס. על העצירה הזאת היא מקבלת 4 נקודות חובה, ועכשיו השאלה מה הזמן שלה? 58.58 שניות, אבל מה שקובע קודם כל בחלוקת הפרסים